אז אנחנו יכולים עכשיו לראות את נושא היכולת של המוח שלנו על ידי קבלת האינפורמציה מהתנודה לאזן את המתח גם השרירי וגם המתח של הרצועות שסביב מפרק הקרסול במקרה הזה, הוא פשוט צריך לקבל את האינפורמציה. אז אני יוצר את התנודה, אם הקרסול הזה היה משוחרר מדי, זו הייתה האינפורמציה המתקבלת במוח, ולאט לאט הוא היה מעלה את הטונוס. מאחר ובמקרה הזה המתח הוא טוב, אז כל מה שמתקבל זה התחושה שוונסה מקבלת במפרק הקרסול, תחושה של מידת החופש שקיימת שם, מידה הנכונה ששומרת גם על יציבות וגם על מספיק חופש בתנועה. תודה.